רוצה לצרף לשיחה שלנו את האחד והיחיד שמעון קמרי. בוקר טוב שמעון. בוקר טוב רינו, בוקר מצוין. וגם ליאת איתנו, סגן ראש קריית שמונה לשעבר. כן שמעון, איך אתה רואה את הדברים? אני אומר לך, אני בתחושות מאוד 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 קשות, אפשר להגיד, ואתה ליווית אותנו כל המלחמה, כל השלב וחצי הקשים, ותחת אש היינו ודיברנו וסיפרתי לך מה אני חושב ומה נראה לי ומה. בסופו של דבר החלום הכי שחור שאי פעם חלמתי התגשם. די. אני באמת רינו, באמת עכשיו אני לא, זה לא קלישה. לא, אני יודע שאין קלישאות. זה אמיתי, זה קשה, זה מאכזב. ואתה יודע מה, אם אנחנו בלי כוחות הישרדות, אין מה לחפש כאן. שמע, מה שעשתה ממשלת ישראל והעומד בראשה, אדון בנימין נתניהו, לצפון ולקריית שמונה, אני קורא לזה פשע של אחר מלחמה, בסדר? לא פשע מלחמה, פשע של אחרי מלחמה. כי להתעלם מחבל ארץ כזה גדול, כזה מלא בתושבים, כזה מלא בחלוצים, כזה מלא בציונים הכי חזקים שיכולים להיות, להתעלם. כן. אני קורא לזה פשע של אחרי מלחמה. כי בדרום הוא לא עשה את זה. בדרום הוא ידע נתיבות, עיר ליכוד. שדרות, עיר של ליכוד. אופקים, עיר של ליכוד. הם תפסו אותו בגרון. אתה חושב שמעון שזה הכל פוליטי? אתה חושב הכל פוליטי? הכל פוליטי. הם תפסו אותו, הוא שם שם 35 מיליארד. ואחרי זה, כשכבר נגמר הכסף הזה, ואז הוא היה חייב להוציא כסף על ההישרדות הפוליטית שלו, לתפוס את המשתמטים, לתפוס את החרדים, לתפוס את כל אלה. אבל מה הסיבה, שמעון, שאתה מתאר את המצב? גם ליאת נגעה בזה כך, כאילו לא היה קשה מהרגע הזה. לא הבנתי את השאלה, תחזור בבקשה. למה אתה מגדיר את הרגע הזה כרגע הכי קשה שלך בקריית שמונה מאז ומעולם? אני גר בכניסה לעיר קריית שמונה. אני צפיתי בכל יציאות מצרים הארוכות שהיו, כן. כל השיירות שיצאו את קריית שמונה, כן. ואני לא רואה בחזרה את האנשים. כן. אני לא רואה שיירות כן. כניסה, לא רואה, ומזה אני כן. מבין כן. שאנשים לא חוזרים. כן. אנשים לא חוזרים. אתה יודע מה רינו, אני אגיד לך משהו שנמנעתי להגיד. אני מאשים גם את תושבי קריית שמונה וגם את תושבי הצפון. יש לאורך כל הרצועה, מראש הנקרה עד מטולה, כל כך הרבה אנשים מאמינים בנתניהו ובממשלה שלו וקוראים לעצמם אנשי ימין, והם לא מוכנים היום לבוא ולצרף את עצמם למחאה קשה, למחאה דרסטית, נגד הממשלה ונגד ראש הממשלה. וזה הכי הרבה כואב לי. תושבי קריית שמונה. שנייה אחת, שמעון, ליאת, איך אנחנו יוצאים מן הבור העצום הזה, אם אפשר? חייבים. כן, אני חושבת שקודם כל אין אופציה אחרת, כן, אני חושבת שהסיפור האזרחי הוא סיפור מאוד מאוד דרמטי, וחשוב שאנשים לא יאבדו את התקווה ואת האמונה, כי באמת אין אופציה אחרת. אבל איך נותנים תקווה, ליאת? מה עושים? מה אומרים? יהיה בסדר? לפעמים, אני מסכימה איתך, אני גם לא אומרת את זה, אני אגיד יותר מזה, כנראה שלא יהיה בסדר בקרוב, אנשים שואלים אותי, אז מה, אז נחזור הפסקת אש, פטרו? לא פטרו, אנחנו רגע מהסיבוב הבא, בסדר? צריך להבין שהספר של ישראל כנראה יישאר הספר של ישראל, פספסנו פה הזדמנות באמת שלא תחזור מעולם, כי כגודל המשבר, גודל ההזדמנות, אני מקווה שלנו משבר כזה בעשורים הקרובים, פספסנו את היכולת לייצר פה פתרון בר קיימא, זה פה הכעס, באמת פה הכעס, ואני אגיד רגע, אתה יודע, יש פה איזה דיסוננס מטורף, כי
בסוף נתן שמעון דוגמאות, למה בדרום זה עבד, כי יש שם מעוזי ליכוד, ואנחנו כאילו כל הזמן פונים אלינו ואומרים עלינו, הנה אתם רוצים ליכוד, נכון? אנחנו מעוז הליכוד. אז יש פה איזה אירוע שצריך גם אותו לפענח, אולי זה קצר מדי לשיחה הספציפית הזאת, אבל אני רק רוצה לבשר לכל עם ישראל, שאם כל תושבי הקו פה, 150,000 במספר, התכנסו בשדה חיטה, כי אנחנו פה בהתיישבות הכפרית, ונפנפו עם פונפונים גדולים וזוהרים כאלה למדינה, ויגידו לה, אנחנו פה, אנחנו 1.8% מכוח ההצבעה. אז כאילו, כנראה שחלק מהתשובה מונח בדבר הזה, שמעון, מה עושים? שמעון, ליאת לא עוזרת לי. אני אתקן את ליאת, אני פחות מוטרד מהמצב הביטחוני, פחות. אני זוכר את עצמי מדצמבר 68 עם הקטיושות הראשונות, ואנחנו חיים עם זה וגידלנו ילדים, ואנחנו מגדלים גם את הנכדים, ואנחנו יודעים לחיות עם המצב הביטחוני. אבל אני לא יכול להבין כשחצי עיר קריית שמונה לא ממוגנת, והממשלה בורחת מהאחריות שלה ולא ממגנת אותנו. העיר לא ממוגנת, אנשים פוחדים על החיים שלהם. המצב הכלכלי פה לא מאפשר לצעירים להישאר בקריית שמונה, והממשלה לא עושה שום דבר, זה לא מקובל עליי. יש פה דברים שהם מעל הביטחון, הם צורך אזרחי קיומי טוטלי, והם לא נעשים, וזה מה שמפריע לי. אנחנו לא נעצור, אנחנו לא... האתגר הוא הוליסטי, ולכן גם הפתרון חייב להיות כזה. האתגר הוא הוליסטי, את אומרת, והפתרון חייב להיות כזה. אנחנו לא נעצור ולא נכופף את הראש גם מול המצב הזה. אני זוכר את עצמי כילד של מקלט, ואני יודע שאני אמשיך להיות ילד של מקלט, אבל אנחנו לא נשבר. שמעון קמרי, ליאת רביב, תודה רבה לשניכם חברים, תודה רבה, בוקר טוב. תודה רינו, שאתה משמיע את הקולות החשובים האלה. תודה רבה לכם. כל טוב.